תזכרו את זה רבותיי, אני זוכר פעם שהיה את המחשבים הישנים, מי שזוכר היה מחשבים פעם, היום חסי בפנים קרטון, כמו קרטון ביצים. זוכרים את המחשבים של פעם? היום חסים קרטון עם חור, והיה קודם כל צריך להכניס את הדוס, אז המחשב היה חושב 4 שעות, צריך להגיד 4 פעמים, אנא בכוח, 6 פעמים מזמור לדוד, 80 פעם מזמור לתודה, ואולי עוד מעט אם לא כתוב לך ארור, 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 תגיד מזמור לתודה. עד שהמחשב היה עולה, ואז המציאו פנטיום, אמרו וואי פנטיום, היום יש מחשבים, ירחם השם, ישמעו ויציל. אתם יודעים איזה עולם היה? אמרתי להם אז, תראו מה זה, כל מחשב בעולם בלי דוס לא עובד. תראו, בלי הדוסים, שום דבר לא זז. חייבים דוס למחשב, והדוס גם היה שחור, מי שזוכר. הם ידעו לעשות את הבול, כאילו דוס. צוחקים על הדוס, אבל בלי דוס. אין מחשב. אין תנועה, אין עולם. חברים, לזכור, משמיים משמעת הדין. משמיים משמעת הדין, ארץ יראה, אם עליהם יקבלו את התורה או לא, אנחנו חוזרים את האוב עבור. דוסים, תעשו טובה, תגידו, נעשה ונשמע. אם עליהם, כולם, רבותיי, כולם במתח. כל המעשה שמיים, הים, היבשה, הדגים, החיות, הגלקסיות, כולם רועדים. ממה? מה היה התוצאה בכדורגל? זה מחריב את העולם. מה, ממה הם יראים? מה תהיה התוצאה באח הגדול? מה תהיה התוצאה? מעניין את הסבתא! יגידו נעשה ונשמע או לא! אופה! כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, אם היינו יכולים לשמוע את השמיים והארץ, כל החיות צועקים, הפילים, כולם צועקים. מה קרה? עם ישראל קיבל תורה, העולם קיבל חותמת. ארץ יראה, בהתחלה יראה, ואחרי זה שקעת. הדתיים אמרו נעשה ונשמע. רבותיי, העולם קיים בזכות לומדי התורה.